מיליונים ברחבי העולם משתמשים באפליקציית המשחק קלאש רויאל. זה משחק פנטזיה תמים של טירות, אבירים, דרקונים. דור גליק מצטרף אלינו מברלין עם דיווח בתקשורת שם, לפיו ארגונים נאו-נאצים מצאו דרך להפיץ תעמולה דרך המשחק הזה, דור. ערב טוב, טליה. הסיפור הבא מעורר דאגה, במיוחד מכיוון שהוא מגיע מהגורמים הצעירים ביותר באוכלוסייה כאן בגרמניה, מי שלפחות היינו רוצים להאמין שנטש את הכינויים הבאים, ובואי נספר על מה מדובר. קלאש רויאל, אפליקציה חינמית שניתן להוריד בסמארטפון, פופולרית מאוד גם בקרב הצעירים בישראל, פופולרית גם כאן בגרמניה, ובתקופה האחרונה מוצאים יותר ויותר קבוצות בקלאש רויאל תחת הכינויים הבאים: להרוג את היהודים, ופן אס אס, להמית את היהודים בגז ותובכי היהודים. אלה רק חלק מהדוגמאות בכתבה שמתפרסמת היום כאן בגרמניה. ובעוד לרשויות יותר קל לעקוב אחר פורמטים מוכרים יותר כמו פייסבוק וטוויטר, הרי שבאפליקציות החינמיות החדשות זה קצת ארץ לא מוכרת עבור הרשויות שמתקשות לפקח ולעשור על מה שהוא בוודאי בניגוד לחוק כאן בגרמניה. תודה רבה, דור.